אנשים, מה קורה? זה צ'ופם, אני מיכל. היום אני אעשה לכם סרטון שאני מקווה שיעזור לכם. הוא חלק מסדרת הסרטונים שלי של תשאל את מיכל, אם אתם לא מכירים, פלייליסט למטה. אז אני לא יודעת אם שמתם לב, אבל קהילת היופי בישראל, הביוטי או ביוטי גורו, איך שלא קוראים לזה, אז מאוד גדלה. יש עכשיו מלא בנות שעושות סרטונים, וגם יש הרבה בנים שעושים סרטונים, ובכללי יוטיוב ישראל התפתח וגדל, ווואלה, אני אומרת לעצמי, מיכל, למה שלא? תתני קצת מהמידע שלך, תעזרי לאנשים שצריכים עזרה באיך לפתוח ערוץ יוטיוב ואולי גם מצליח. אז אני בעצם אתן לכם עצות מאיך אני בעצם עושה את זה, ואולי זה גם יכול לעזור לכם. וכן, אז בוא נתחיל. ועוד משהו, מה שאני אומרת פה זה לא איזה משהו חובה, זה לא אומר שכל מה שאני אומרת הוא קדוש, כי זה די הדעה שלי. יכול להיות שאנשים אחרים יגידו, לא מיכל, את טועה. אז בסדר, סבבה, כל אחד והטיפים שלו, אתם יודעים, אז כן. באשר לצילום, אני חושבת שזה בעצם כל מה שנראה בעצם על המסך. אז אם אני מדברת, בעצם על תאורה, אני חושבת שהתאורה צריכה להיות די גבוהה, שאירו אתכם ושלא תהיו כזה חשוכים, כי אתם יודעים שזה די משפיע. אם התאורה חשוכה יותר, אז האיכות של המצלמה פחות טובה. ואם האיכות, אם התאורה גבוהה, יענו יש ממש אור וזה, וגם תשתדלו שהאור לא יהיה כתום מדי, שלא יהיה לבן מדי, אתם יודעים שהוא יהיה סביר כזה באמצע, אז כן, אם התאורה טובה, אז האיכות HD יותר טובה גם. וזה מוביל אותי לעוד משהו, שזה בעצם צילום. אני חושבת שאפשר לעשות סרטונים גם בלי מצלמה ממש טובה. אם אתם זוכרים, היה לי את הסוני, האמת היא הייתה די נחמדה, היא הייתה די טובה, אבל יש אנשים שעושים סרטונים בפלאפון שלהם עם איכות ממש סבבה, או סרטונים עם מצלמות שהן פחות טובות, וכן, אני חושבת שהאיכות של המצלמה צריכה להיות בין סבירה לטובה. ברור שאם היא טובה, אז זה מושך עוד יותר את הקהל, כי אנשים אוהבים לראות סרטונים באיכות גבוהה, זאת עובדה. משהו שגם תמיד יכול להוסיף זה איזה רקע נחמד מאחור, איזה משהו מעניין, לא חובה. סתם, הצופים יותר אוהבים כזה להסתכל על משהו אמין ומעניין, כן, אמרתי את זה כבר. וחשוב גם שתראו במיטבכם. אל תראו כאילו אתם קמתם ואתם נראים כמו שק תפוח אדמה או לא יודעת מה. כאילו, זה גם תלוי בסרטון, כי אם אתם עושים ולוג, אז יהיה הכי מגניב וטבעי שתראו את עצמכם, כאילו, איך אתם באמת. אבל אם נגיד זה סרטון על, לא יודעת, מה שתבחרו, נגיד סתם, סרטון שקשור ליופי, אנשים אוהבים לראות את הבן אדם שהוא נראה כזה, שהוא נראה טוב. לא אמרתי עכשיו, תראו דוגמנים, תראו בר רפאלי, תראו כזה, וואו, מלא איפור ומלא והחלקה ולא יודעת מה. לא, פשוט כאילו, אתם יודעים, תראו בסדר, תראו אתם, במיטב שלכם. באשר לדימוי, אני חושבת שתמחקו את המילה הזאת בימוי, פשוט אל תהיו מבוימים, תהיו אתם, עצמכם, אל תנסו לחכות אנשים אחרים, אל תהיו רובוט, זה מאוד חשוב, אל תנסו להיות בעצם מה שאתם לא, כי הצופים אוהבים לראות סוגים שונים של אנשים, יש כל מיני קהל שיכול להתחבר אליכם, ובאמת אף אחד לא אוהב חיקויים, אף אחד לא אוהב מישהו שכבר ראו אותו על המסך, זה גם סתם מעצבן. למה? אני למשל תמיד אוהבת לראות סוגים של אנשים חדשים, ויש מה לפגר, כן, סוגים. גם חשוב שתרגישו בנוח, כי זה די, כשאתם מצטלמים, אתם די משדרים את איך שאתם מתנהגים, זאת אומרת שאם אתם די ביישניים, או חסרי ביטחון, או לא יודעת מה, אז רואים את זה במצלמה, ובאמת תרגישו בנוח, זה המצלמה, זה המצלמה שלכם, זה הבית שלכם כנראה, זה די, זה סרטון שלכם, תרגישו בנוח, הנה, אני עכשיו סתם יושבת לי, זה כיף לי, ווואלה, נוח לי. כן. אם אתם עושים סרטון עם מישהו, חשוב שתיתנו לו גם להרגיש בנוח ושתיתנו לו גם את חופש הביטוי, ואל תשתלטו על הסרטון יותר מדי כי זה לא נראה טוב. ועוד משהו שאני חושבת שיכול להיות ממש נחמד אם זה, אם בעצם תעשו מה שאני עושה, זה כזה היי נשים, מה קורה? זה תשובה, אני מיכל, הבנתם? כאילו, סימן היכר, זה הסימן היכר שלי, שבעצם אתם יכולים לעשות איזשהו פתיח כזה בהתחלה, איזשהו משהו שאתם אומרים בהתחלה, ובסוף, נגיד בסוף אני אומרת, טוב, אז אני מקווה שיהיה לכם יום נפלא, ביי, כן. סתם, אתם לא חייבים, פשוט כאילו, אני חושבת שזה מגניב כזה. תמיד אומרים לי כזה, מנסים לך, כל הזמן אני אומרת כזה, אנשים מחכים אותי, אז הם אומרים לי אנשים, כאילו, היי אנשים, זה מיכל, זה היי אנשים. גם חשוב שתסדרו את הגוף של התוכן של הסרטון, של יראה מסודר, לא מבולגן, שיהיה כזה לפי איך שזה צריך להיות, אם הבנתם למה התכוונתי. באשר לעריכה, אני חושבת שעריכה זה בין הדברים שיכולים לשנות את הסרטון שלכם ב-180 מעלות. באמת, אל תעשו סרטון ארוך מדי, זה ברור שזה גם תלוי בנושא של הסרטון, כי אם זה סרטון שהתוכן שלו הוא מתאים שהוא יהיה ארוך, אז תעשו אותו ארוך, נגיד
אל תעשו סרטונים שהם 20 דקות, אלא אם כן זה באמת משהו, כמו שאמרתי, שצריך להיות 20 דקות. מצד שני, אל תעשו גם סרטון שהוא 3 דקות, או... זה מאוד תלוי בנושא, כבר אמרתי את זה. בדרך כלל אני חושבת שסרטון צריך לנוע בין 5 ל-10 דקות. אני לא אשקר, אני עוברת על הכללים האלה. יש לי סרטונים שהם 2 דקות, ויש לי סרטונים שהם 13 דקות, וכן, אבל אני משתדלת, באמת שאני משתדלת לעשות את זה לפחות 7-8, אני מנסה, וואו, זה קשה. זה נגיד משהו שאני לא טובה בו. גם עוד משהו, תערכו. עצם המילה עריכה, אתם חייבים לערוך סרטון. טוב, לא חייבים. אם זה סרטון שוואלה יצא מושלם לזה, אז אל תערכו. אבל עריכה זה לא רק, אתם יודעים, לחתוך מילים, זה גם להוסיף כזה אפקטים מגניבים, אתם יודעים, איזה, לא יודעת מה, תמונות צצות, מוזיקה שמתאימה לסרטון, כתוביות מגניבות, זה גם חלק מעריכה וזה יכול להיות ממש נחמד. בלי שום קשר, תעשו גם דברים שיכולים להתאים לסרטון, נגיד איזה קטע ספונטני שלכם, פספוסים, דברים שאנשים יכולים להגיד, וואו, איזה נחמד, איזה חמוד זה, כאילו, זה מושך את העין. ואולי הדבר הבא עומד להראות לכם די זניח, אבל הפרטים הקטנים הם הכי חשובים. למה? גרי המבורגרי. הם בעצם משנים את הכל. למשל, השם של הערוץ שלכם. הוא צריך להיות קליט, לפי דעתי. הוא צריך להיות משהו, לא חייב מגניב, אבל שיהיה מגניב. אני למשל, בהתחלה, אני לא יודעת אם אתם יודעים, לערוץ שלי קראו מיכל מצוב באנגלית, והרבה אנשים לא ידעו להגיד את שם המשפחה שלי, אז פשוט הורדתי את המצוב והשארתי רק את האות הראשונה של השם המשפחה, שזה M. אני חושבת להוסיף את זה חזרה, נראה לי אני אוסיף את זה יום אחד, תגידו לי אם כדאי לי או לא. אתם יכולים גם לקשר את השם של הערוץ לנושא המרכזי של הערוץ, נגיד אם זה ערוץ שקשור רק ליופי, אז שיהיה משהו עם ביוטי, או שיהיה משהו עם מייקאפ, או, אתם יודעים, אתם היצירתיים מבינינו, אני מיכל. תכתבו בקופסת המידע, זה מראה על השקעה, על רצינות. אם אתם רוצים שהצופים יהיה להם יותר נגישות לכישורים שלכם, זה מאוד יעזור להם אם תכתבו בקופסת המידע למטה. הכי חשוב, עקביות. תעלו סרטונים באופן עקבי. ברור, אל תעלו כל יום, כי זה יראה סוג של הגזמה וזה גם יהיה די מאוס, אבל גם אל תעלו פעם בחודש, כי זה יכול להיות... די מזניח ואי אכפתי מצדכם. אז באמת תבחרו ימים מסוימים שאתם מעלים סרטון, נגיד פעם בשבוע, פעמיים בשבוע. זה כמו שאתם רואים, אני די עקבית בנושא הזה. בתור התחלה, תעשו סרטונים שהם פופולריים, שהרבה אנשים מחפשים אחריהם וצופים בהם. זה ישר ימשוך קהל אליכם, כי אם אנשים מאוד אוהבים את הסרטונים האלה, אז הם ירצו, הם יחפשו בזה עוד, אז כן. נגיד סתם, סיור חדר, תעשו סיור חדר, או לא יודעת. אז בעצם תעשו סרטונים שבדרך כלל אנשים אוהבים לראות. תיתנו לכותרת של הסרטון שם קליט ומושך. זאת אומרת שהוא לא יהיה ארוך מדי, אבל גם אל תשקרו בכותרת של הסרטון. כי זה סתם יאכזב ויעצבן את הצופים. תפרסמו את הערוץ שלכם. כן, הנה, אני אומרת לפרסם את הערוץ שלכם. ומשהו שלא ידעתם עליי, בתור מתחילה ביוטיוב, מלפני לא מעט זמן, תאמת שהרבה מאוד זמן, לפי דעתי, זה הרבה זמן, אני אגיד לכם, עוד שנייה הגענו לשנתיים, חברים! אז אני הייתי מפרסמת את הערוץ שלי בכל מיני ערוצים של יוטיובריות אחרות, אבל, אני הייתי כותבת להם איזה משהו נחמד על הסרטון שלהן, ואז הייתי כותבת בסוף, דרך אגב, גם לי יש ערוץ, או אשמח אם תיכנסי לערוץ שלי, או שגם הייתי עושה שיתופי פעולה עם כל מיני יוטיובריות אחרות שהן קרובות למספר הרישומים שלי. אז כן, תעשו שיתופי פעולה, זה בעצם אתם עוזרים אחד לשני להכיר את הערוץ שלכם בקרב הצופים אחד של השני. אם הבנתם, כן. אז תפרסמו את הערוץ שלכם, אתם יכולים עם זה באתרים מסוימים, לא רק ביוטיוב, אבל לא יותר מדי, תפסיקו אחרי ה-500 או 200 רישומים, כי אני מאמינה באמת שהרישומים יגיעו אליכם אם אתם מספיק טובים. אנשים כן יראו אתכם, אתם לא צריכים לפרסם את זה יותר מדי. אני באמת הפסקתי אחרי חודש-חודשיים נראה לי לפרסם את הערוץ שלי, כי אז כבר ראיתי שוואלה, אנשים כבר נרשמים, אז בשביל מה? וזה גם סתם, יש אנשים שדי מתעצבנים מזה. אז כן. והדבר שהכי הכי חשוב זה תראו אהבה לצופים שלכם. תגיבו להם, תעשו להם לייקים. לא יודעת מה, מצידי תפתחו עמוד פייסבוק כמו שאני פתחתי, אם אתם לא יודעים, אני אשים, יש קישורים למטה תמיד. אינסטגרם, גם יש לערוץ אם אתם לא יודעים. כן, פשוט תראו את האהבה שלכם לצופים, כי בלעדיהם זה יישמע
זה ישמע לא טוב, אבל בלעדיהם אתם כלום, באמת, הכל בזכותם. וכן, הכל בזכותכם. בלעדיכם לא הייתי עושה את מה שאני אוהבת ולא הייתי ממשיכה להעלות לכם סרטונים בחייפיות וחייפיות, אין. אז באמת, תשתפו, תראו את הרגשות שלכם לצופים שלכם. וזהו, אני מאחלת לכם המון המון בהצלחה, ואם יש לכם ערוץ ביוטיוב חדש או שאתם שוקלים לפתוח, תגידו לי, אני אשמח לראות, לשמוע. באמת, אני אוהבת, אני אוהבת את הדברים האלה. אז אני מקווה שיהיה לכם יום נפלא, וביי! הנה, ראיתם, זה הסימן הכר של יום נפלא. אני חייבת להסיק לדבר. Because you know I'm all about that bass, about that bass, no trouble. I'm all about that bass, about that bass, no trouble. I'm all about that bass, about that bass, no trouble. I'm all about that bass, about that bass.